השער ירדנה ארזי. תכף יעלו לבמה, גבירותיי ורבותיי, שני פנסיונרים שכבר נזרקו מכל בית אבות שהם היו בו. הם אוכלים ויאגרה כמו סוכריות טופי. הם עושים לסו עם קטטר. אחד מהם מסוגל להקיף את העולם עם קליפה אחת של תפוח. גבירותיי ורבותיי, ככה הם יראו בעוד 30 שנה. מוני מושונו ושלמה ברבא! היי, בשלום, בשלום. ברבא, מה שלומך, ברבא? היי, טוב לראות אותך, בשלום. טוב גם לראות אותך. מי היה מאמין שניפגש בגיל 80, אה? כן. תראה, בחיי, לא השתנה את זה הרבה. נו, מתייחסים אליך יפה פה בבית אבות. כמו שאני אוהב, חוקן כל שעה, אתה יודע. קושני, מה שלומך, מה זה השער הזה? למה אתה לא מסתפר? הדבר היחידי שגודל, למה לקצץ? שמה? מה חדש, בשלום? מה, אני באתי, לא לחינם הגעתי. דבר, דבר. שמע. נו? קיבלנו איזו הצעת עבודה. באמת? הצעת עבודה מאוד חשובה. התקשרו מבית הנשיא. מה אתה אומר? כן, חוגגים את יום העצמאות ה-87 למדינת ישראל. הגענו ל-87? כן. מי התקשר אליך? התקשרה אשת הנשיא, הגברת ג'ודי ניר מוזה שלום. היא התקשרה אישית? כן, היא ביקשה שנופיע, עושים איזה ערב כזה בלטרון, משהו ענק, היו שם... שרים, כל הממשלה תהיה, אפילו מזכ"ל האום יגיע. מי זה מזכ"ל האום עכשיו? עוזי כהן. אבל... מה, לא ידעת? לא, שמעתי. כן. מה אתה אומר? הוא חבר טוב של הנשיא, האמריקאי. כן. שוורצנגר. כן, כן. כן, כן, בטח, בטח. משחקים גולף ביחד. כן, תשמע. כן. בקיצור, זה אירוע מאוד מאוד רציני, כל הממשלה תהיה... מה אתה אומר? תהיה בטח הבטחה מאוד כבדה שם. תראה, מפכ"ל המשטרה אמר שהכל בסדר. מי המפכ"ל עכשיו? אבי ביטר. אה, נו. אז הוא אמר, אז אפשר. אז אני שקט, אני שקט. בקיצור, זה ערב מאוד חשוב. איך יהיה בנוי כל הערב הזה? אז ככה, זה מתחיל קודם כל מנאום קצר של שרת התקשורת, הגברת נינת טייב, ואחרי זה, אחרי זה יש, אתה יודע, תפילה המונית לרגל השלום, שעורך אותה הרב הראשי. וזה פיני גרשון? כן, הרב פיני גרשון. אני זוכר אותו. אתה זוכר שהוא היה מאמן כדורסל? כבר אז הוא היה רב. כן. והיה רב עם כולם, אני נכון, זוכר. נכון, נכון. תגיד לי בבקשה. ואחר כך מופיעות גם הנכדות פיק. עם המאסטרו? עם המאסטרו, מה כן. מה אתה אומר? כן, תגיד, כן, מי מממן את כל האירוע הזה? זה הכל תרומות. זה חברה, אתה לא, החברה הענקית הזאת, נו, B&B. החברה שפתחו ביבי ואהוד ברק. הרי הם פרשו מהפוליטיקה, הם עברו לעסקים. שמעתי. כן, הם קנו את כל אמריקה. חצי אמריקה שלהם. קנו את CNN, קנו את דיסני, קנו את מייקרוסופט. נכון. ביל גייטס הוא נהג של שרה, בטח. כן. שמעתי. כן, כן. תגיד לי, ומתי אנחנו מופיעים? מיד אחרי הנאום של שמעון פרס. שמעון פרס יהיה, זה ברור. רק אנחנו צריכים להחליט איזה קטע אנחנו עושים. אגב, אתה נראה מצוין. אתה נראה הרבה יותר טוב. לא, לא, באמת אתה נראה. איך אתה כל כך שמור בגיל 80, באמת? איך אתה כל כך שזוף? מה לעשות, כל ההלוויות בצהריים. שמע, אז מה אתה אומר שנעשה בקטע? מאוד חשוב איזה קטע אנחנו נעשה. מה נעשה שם באמת? אני חשבתי אולי על הקטע של הפסיכולוג אולי נעשה. מה זה הקטע של הפסיכולוג? הקטע של הפסיכולוג, כשאני בא אליך ואתה הפסיכולוג, ואני אומר לך, אדוני הדוקטור, אדוני הפסיכולוג, אולי אתה יכול לעזור לי. מה קרה? אני כל הזמן חולם שיונים מחרבנות עליי. בסדר, בסדר, אבל למה אתה מעיף את זה עליי? כן, בדיוק. את הקטע הזה? לא כדאי לעשות את זה. איך היד שלי נשברה יותר טוב? היד הרבה יותר. היית אצל הרופא, שלחתי אותך אליו? זה רופא. למה אתה אומר את זה? אני אומר לו, אדוני הדוקטור, היד נשברה לי בכמה מקומות. נו? הוא אומר לי, אל תלך למקומות האלה. נו, גם כן רופא. אני לפני שנה עברתי אצלו ניתוח פרוסטטה. או, בזה הוא טוב. בזה הוא טוב, ואז הזרם הולך בקשת. נו? כל בוקר בדיוק בשבע, המוביל הארצי. אז מה הבעיה? אני מתעורר בתשע. מיד, מה עשו הרמטכ"ל וקושניר ליד רצועת עזה? השירים הגדולים של הלהקות הצבאיות. ובהמשך, ההפתעה המרגשת של הערב. אמא של חייל בודד שגרה 900 קילומטר ממוסקבה הגיעה לארץ בעזרת האגודה למען החייל כדי לבקר בבסיס של בנה.